כלומר, ולדון מדבר די דגים, אני במקור פיזיקאי, מתמטיקאי, עבדתי שנים עם פון ויצמן, לאחר מכן בעבר אנרגיה אטומית, אני מבקש, אני רוצה להגיד שתי מילים, כי אני חייב לזוז. רק רגע, במשך 7 שנים, הייתי המדען הראשי של משרד האנרגיה, אז זה נקרא תשתיות לאומיות אנרגיה ומים. לאחריהם אני התעסקתי יותר גם בתחום אקדמי, בקהילה, באיחוד האירופאי, במסגרת איחוד המעבדות המשותפות של אירופה, בקידום נושא של מדיניות וטכנולוגיה, בתחום של קיימות, בנושא של קיימות עידוד קיימות, ואחד הדברים שהתחלנו באיחוד האירופאי, אני הייתי מהיזמים של הפעילות האירופאית הזאת, זה תחום שנקרא WEFE Nexus. WEFE זה Water, Energy, Food and Ecosystem Nexus. המסקנה שלנו הייתה שמשקיעים הרבה מאוד בנושא של התמודדות עם שינוי אקלים, אבל לעומת זאת לא משקיעים מספיק בנושא של הסתגלות לשינוי אקלים. ולפי דעתנו, הסוסים כבר ברחו מהאורווה, בהשוואה למניעה, שיש לנו מעט מאוד מה לעשות ויכולת להשפיע, ההתמודדות היא דבר שלוקח המון זמן והמון משאבים, כי למשל לבנות תחנת כוח לוקח איזה 20 שנה עד שגורמים את התכנון עד שהיא לא פועלת בפועל, ולכן חשבנו שצריכים ללכת להסתכל על תשתיות שתתאמנה את עצמן בין המסוגלות להתמודד עם שינוי האקלים בעתיד, והגענו למסקנה, זאת אחד מהדברים שהיו לי עוד בזמן שהייתי במשרד האנרגיה, זה שחייבים להתייחס במקביל לזיקה הדדית בין התחומים הקיומיים החשובים ביותר, לעשות ביטחון אנרגיה, ביטחון מזון, ביטחון מים ושירותי סביבה שיוכלו לשרת אותנו גם לדורות הבאים, ולכן אנחנו מסתכלים, אנחנו גישה הוליסטית שמסתכלת על כל התחומים ביחד, כדי לתת פתרונות לשינוי האקלים. מדינת ישראל והמזרח התיכון בכלל זה אחת הנקודות שנחשבות הוטספוט, נקודה חמה לשינוי האקלים, והסכנות עלינו הן הרבה יותר חמורות מאשר במקומות אחרים בעולם, ולכן בעידודם של האירופאים אנחנו הקמנו יחד עם פרימה, פרימה זה אגף של האיחוד האירופאי שמטפל במדינות המזרח התיכון, יזמנו שם תוכנית שמתייחסת למזרח התיכון בעצמו, ונותנת לנו להתמודד עם שינוי האקלים, ניתן תקציבים לשינוי האקלים. התוכנית הזאת נמצאת בשנתה השנייה, כרגע, אחר השני, לפי דעתי זה. אוקיי, בסדר, חכה עד שנייה, אז אתה יכול לעשות עוד עכבר אחד, ואנחנו, בשנתה השנייה של הפרויקט, אנחנו הגשנו הצעה, אנחנו זאת אומרת קונצרן, תאגיד של מאוחדת ישראל, ירדן, הרשות הפלסטינאית ויוון, יצרים גם שותף אירופאי לתוך העסק הזה, כאשר אנחנו רוצים להתמודד, אנחנו בגלל שאנחנו עושים מחקר ורוצים שהמחקר יהיה מאוד מדויק וגם נסמך על מודלים מתמטיים קיימים, סוציו-אקונומיים קיימים, לכן אנחנו מיקדנו את הפרויקט שלנו באזור בקעת הירדן, ואנחנו משלבים שם לא רק את הנושא של 4 התחומים העיקריים של מים, אנרגיה ומזון וסביבה, אלא גם את הנושא של שיתוף פעולה אזורי, שחשוב לנו מאוד מאוד, כי הטענה שאופטימיזציה של ניצול המשאבים יכולה לעשות אך ורק מתוך ראייה אזורית. שכנים שלך הם חלק אין הבדל פרט לזה שנקבע גבול בירדן, זה לא אומר שהמשאבים שנמצאים מצד אחד לצד שני לא יכולים לשרת את שני הצדדים בצורה יותר יעילה ולהביא בצורה מקסימלית. בכל אופן, אנחנו זכינו בפרויקט הזה, בפרויקט האירופאי הזה. הפרויקט האירופאי הזה
בתקציב של 3 מיליון אירו, כאשר אנחנו השקענו בפרויקט הזה 250,000 אירו, כי זה מעט להשקעות של ויטלי שדיבר כאן על 130 מיליון שקל שהוא השקיע, אבל זה עדיין סכום די רציני, ב3 מתקני הדגמה, אחד בירדן, אחד ברשות הפלסטינית ואחד בישראל, בדמור, מדעוג'ה? שזה מקור המים? בסדר, עוד רגע. אני אסביר יותר על השאלה. הוא מדבר על זה דוד, הוא מכון הרבה, הוא יציג את עצמו עוד שנייה, הוא אחראי על הפיילוטים כולם, גם הפיילוט הישראלי, הירדני והפלסטיני. בכל אופן, לגבי הפיילוט הישראלי, אנחנו החלטנו להתעסק בבעיית אמת. אנחנו זיהינו שהדגה בעמק המעיינות זה עד לכך שזה אחד הענפים החשובים ביותר, 75% מכל הדגה בישראל, משק הדגה בישראל, שנמצאת בשלב משברי מאוד מאוד גדול ששמענו חלק מאוד מכאן. אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים להסתכל על הבעיה של הדגה בישראל או במזרח התיכון, אבל במיקוד על נושא של עמק המעיינות, להסתכל לראות, להגדיר בקבוצה כמו שאנחנו נמצאים כאן עכשיו, להגדיר מהם דרכי הפעולה האפשריות כדי להתמודד עם הדברים. יש לנו גם אפשרות לבחון את הרעיונות מבחינה במודלים סוציו-אקונומיים, לקבל גם ערכים מספריים, למשל אם נקבע שיעורי מס מסוימים או שיעורי תקבולים מסוימים, הכל נמצא במודלים, ואני חושב שנמצא כאן על הזום אנשים של אוניברסיטה העברית שהם עושים עבור משרד החקלאות בעיקר, פה הם עושים חלק מהחישובים של סוציו-אקונומיים בנושא של חקלאות, בעיקר בחקלאות צמחית, אבל גם בחקלאות ימית משלם בתוך המודלים האלה. ואנחנו, יש כאן לנו גם את שירי שראיתי מתי דיברה על הנושא של שירותי סביבה וגם על האספקט הסביבתיים, כי אנחנו מסתכלים על הראייה הכוללת של כל 4 תחומים. ואנחנו החלטנו לעשות, אחרי שנגבש דרכי פעולה אפשריות או מומלצות ונבחר משהו מהן, אנחנו רוצים גם לקבל נתונים כמותיים לגבי האספקטים שאנחנו רוצים לבחון. ולכן אנחנו נשקיע אמנם סכום בערך 60,000 אירו, נכון? 60,000 אירו נשקיע בתשתיות של מדידה, מוניטורינג, או נעזור גם ללכת לעשות התקנות שרוצים לעשות איך שלא יהיה לפי הדרך הפעולה הנשארת במסגרת האסטרטגיה, ואנחנו, את הנתונים האלה אנחנו נוכל להשתמש בהם לאחר מכן במודלים, לראות כמה באמת התועלת הסוציו-אקונומית וכמה באמת הפתרון צורך. זה הנושא הזה, ואנחנו מבחינה השתלבנו בקבוצה האסטרטגית שאתם הקמתם כאן, אנחנו קוראים לזה בלשון שלנו, זה בלשון האירופאית, קוראים לזה מעבדה חיה, מעבדה שמרכזת בתוכה את כל אוקיי, מעבדה חיה. תשאירו את הכל. אוקיי, טוב, אחורה. אז אנחנו עושים מעבדה חיה, שהמעבדה החיה הזאת למעשה מורכבת מכל הסטייק הולדרס, ואנחנו כאן יש לנו מבחר של כל בעלי העניין שנמצאים במקום. אנחנו רוצים ללוות את הדיונים שלכם, אנחנו רוצים לסכם אותם ולבחון מה שאתם מדברים, מה שמדברים כאן בשיחות הזאת, אנחנו נבחן את זה באמצעות המודלים שלנו, ולכן אולי איזה נקודת מבט מסוימת. ואחרי שאנחנו נסכם את הדברים בשנה, משהו כזה יביאו לתוכנית אסטרטגית,
אנחנו גם נשתתף גם בהשקעות שלנו במתקן הדגמה, שאני חושב שאנחנו מדברים על גיל דוד, נכון? כרגע אבל זה לא סופי, זה לא מוחלט שום דבר. שם אנחנו נשקיע, ושם אנחנו נבצע גם את המדידות, אנחנו נשתדל לתת ליווי בדרך הפעולה הנבחרת, גם בצורה של חישובים סוציו-אקונומיים ברורים יותר. עכשיו, אני לא רוצה להמשיך לדבר, אני רוצה לשמוע אתכם, לכן יש לי כאן סיפור ולהסביר לכם מה זה הגישה הזאת של הנה, מה זה, איך זה העניין של התמודדות של האקלים. אני חושב שזה אולי נדבר בפעם אחרת, אנחנו... אוקיי, אנחנו עושים את החישובים, גם חישוב כלכלי, כלומר, אני אתן לך דוגמה, כאשר יש לך כמות מסוימת של מים, וכמות מסוימת של אנרגיה של זמינה, וכמות מסוימת של קרקעות שיכולים לעשות להם א', ב', ג', ד', ה', ורגולציות קיימות גם לגבי המים וגם לגבי זה, מה המבחר האופטימלי שייתן לך גם תשואה כלכלית הטובה ביותר, המקסימום של ה-GDP שאתה מקבל לא, אבל בנוסף לזה, אנחנו יודעים סוציו-אקונומי, כי אנחנו עושים משקללים בפנים גם ערכים שאינם כלכליים, למשל תרומה לסביבה, השפעה סביבתית, אקסטרנליטיז של השפעות נוספות של למשל אם אתה חולט מזהמים, אז זה משפיע על הבריאות וכל הדברים האלה. אז הסיכום הזה, התוכנה נותנת לנו, הדברים נותנים לנו איזה אופטימום, כאשר המשקל של כל פרמטר בתוך האופטימום הזה הוא נקבע על ידי קובעי המדיניות בשיתוף איתנו. כלומר, אם אדם אומר לא אכפת לי שאנשים ימותו מזבובים, אז זה אומר שכל הערכים ההשפעה הבלעדית יורדת, אז זה לא נכון. משתמשים במספרים שהם מספרים בעולם. זה מודל שם משפטות של גם נכון, נכון. זה לקח את זה להסתכל יותר הוליסטי ולהסתכל על התמונה. עכשיו, אני רוצה לומר, זה משהו מאוד קשה לקבל. נורא קשה. עכשיו, אחד הסיבות, אנחנו התחלנו לפני 3 שנים, כשחזרתי מאירופה, התחלתי פרויקט שקוראים לו West Israel, שאנחנו עושים אותו במימון של משרד האנרגיה, גם משרד החקלאות, גם משרד הגנת הסביבה, כולם היו צריכים לתרום בחלקם, אבל לפני 3 שנים שהתחלנו את הפרויקט, לא היה תקציב מדינה, ואז המשרדים שהתחייבו להעביר כסף, הם לא העבירו כסף, ועבדנו על השליש מהתקציב שלנו. אנחנו הוצאנו הרבה מוצרים חשובים, אבל אחד המסקנות שהיה מה-West Israel, זה היה שאם אנחנו רוצים להשתמש בכלים המתמטיים שיש לנו, בלי להיכנס לפנידאי למשין לרנינג וביג דאטה וכל הדברים האלה, אנחנו צריכים להשתמש ולהקטין את תחום העניין, ולכן קבענו שהפרויקט שהגשנו לאירופה מתרכז בעמק המעיינות או בבקעת הירדן עצמה, כי אנחנו רוצים להקטין במקום שטחים של עשרות אלפי קילומטר רבוע, שטח של 500 קילומטר רבוע או משהו כזה, וללכת לרדת אותו פין דאון לדברים המדויקים. יש לזה גם משמעות לעתיד, כי אז אנחנו יכולים בנצ'מארק לגבי תוכניות אחרות, רק שאלה האחרונה להבין לסוף, אז הפרויקט שהגשתם לאיגוד לא ממוקד על הדגים או על המדגה. הוא לא משנקד. יכול להיות שהבדיקה שלכם תגלה שתמרים זה משהו מצליח פה יותר מדגים. יכול להיות, אבל אני אגיד לך דבר, אני בטוח, היום דגה, מדבר את זה בתור פיזיקאי של אוכל דגים, אבל לא עוד בעייתי, תמשיך. אז זה בסדר, אבל אני אומר את זה שריבונים מן החי זה מרכיב מאוד מאוד חשוב, וחלבונים מהדגה הם הרבה יותר זמינים, סוליים, מכל, וגם השפעה, האימפקט הסביבתי שלהם הרבה יותר נמוך מאשר השלילי. כן, הוא הרבה יותר נמוך,
הוא מתחרה, הוא אפילו לא יותר משמעותית יותר גדול מאשר מהצומח, להוטין החומוס, משהו כזה. אם רוצים באמת לרדת לדאבל של האמירה הזאת, אז גם צריך להתייחס לזה, אם אתה מגדל דגים פרוסים, שנזרים על דגים שאתה מדבר אותם מהר. בין השאר אנחנו נבחן בעזרתכם גם איזה מקבץ דגים הכי מתאים לישראל. עכשיו אני רוצה לומר עוד דבר, שני דברים. דבר אחד אני רוצה להגיד, שמעתי את זעקתו של ויטלי, מה שאנחנו עושים זה לא במקום הפלסטר שצריכים לעשות על הפצע של פיתוח שנמצא כאן. זה לא במקום, זה לא יכול להיות במקום. כל תוכנית, אפילו תוכנית ל50 שנה, היא הולכת על רצף. והרצף אומר, אנחנו צריכים לעשות פתרון וגם לחשוב, אבל מה? תמיד צריך לחשוב קדימה ולא רק לחשוב רק על התוכנית של הפצע. אז לכן אני מאוד מזהה, וצריכים לחשוב בפירוש על כל התהליך. כאשר החזון צריך להיות חזון שמבוסס על גם מבחינה כמותית וגם מבחינת המחשבה על מה מתאים לישראל. נקודת המוצא, לא רק ישראל פה. רגע, לא רק ישראל, יש אחרי ירדן ואני רוצה לומר דבר אחד, אנחנו מתייחסים, נקודת המוצא שלנו זה הביטחון של מוצרי היסוד, הביטחון תזונתי, ביטחון של מים, ביטחון של אנרגיה וביטחון של שירותי הסביבה. ביטחון של שירותי הסביבה זה נושא מילה אחרת, נושא של קיימות. אם אנחנו שומרים על שירותי הסביבה, אנחנו מאפשרים גם לדורות הבאים ללכת לקיים את החקלאות ואת הדברים שאנחנו. לכן הדברים האלה משולבים. למעשה כוללים אפילו מה שתרצו מכל דבר אחר, תעלו בתוכם, ספרי הביטחון הזה. שזה המטרה שלנו להבטיח. עכשיו זה אומר, למשל, דיבור כאן הרבה על יבוא. יבוא מסתכל רק על הצד הפיננסי, הוא לא מסתכל על האלמנט הביטחוני. הוא לא מסתכל על זה שמה קורה אם קורה משהו בתום חקלאות באוקראינה, מלחמה באוקראינה, ואי אפשר להביא את זה. מה ישראל עושה? אז דברים כאלה אנחנו צריכים לחשוב עליהם, והנושא של הביטחון הוא חשוב מאוד ומרכזי. זה הפרויקט של אקו-פיוטר, של הסביבה. עכשיו, אנחנו מתכוונים להתחיל במעבדות, בדיונים, להשתלב איתכם בדיונים של האסטרטגיה, ללמוד אותם, אנחנו נקרא את זה בשם שלנו במעבדה חיה, אבל לזה אנחנו צריכים שלנו, ואנחנו בין הדיונים שלכם אנחנו נעבוד בתוך עצמנו, נשתדל לתת בבאות שנבוא, ניפגש, נשתדל לתת אינפוט שלנו בתוך השידורים שלכם, ונגבש במשך השנה וחצי הקרובות, נגבש את מה אנחנו רוצים לבדוק, ומה אנחנו רוצים לנסות, מה אנחנו רוצים, אנחנו נתלבש על אחד מהמסתנים הקיימים, נשקיע בו גם כדי לעשות מוניטור ולנסות מידע ולנסות 3 שנים, אני מקווה שאנחנו נוכל לתת תשובות הרבה יותר מבוססות מדעיים לגבי הפתרונות האפשריים והאסטרטגיה. זה מה שהיה לי להגיד, אני לא עקבתי אחרי השקף, למרות שאני רציתי להגיד שבישראל יש לנו שילובים, זה מכון הערבה, זה דוד עוד רגע להגיד כמה מילים, שהוא מרכז את כל נושא הפיילוטים במעבדות חיות. האוניברסיטה העברית שקשורה גם הרבה מאוד משרד החקלאות, יעל ככה וכל האלה, הרבה גם בפרויקטים אחרים, הם נותנים, ואוניברסיטת רייכמן, זה כל הנושא של שירותי סביבה של שירי, תו זה אני קונפקציונר, רואים עליי שאני כבר בא בימים, אז אחר ואני כבר עזבתי את המסגרות הרסטיות, אז אני לזה. עכשיו מירדן יש לנו את נארק, שזה נשנה אמריקאי שעושה בכל זלוקה מהירדן, שהוא רחב הרבה יותר בנושא של מים והכל, ועוד איזה חברה של מתעסק בנושאי סביבה, זה iGreen,
מהרשות הפלסטינאית יש לנו את דמור, שזה המרכז, הם לא יכולים, האוניברסיטאות לא יכולות להשתתף בפרויקטים אירופאים, לא בגלל שאנחנו סידרנו להם רשות לקבל כסף מהאיחוד האירופאי, אבל לא רשאים בגלל שהרשות עצמה אוסרת על האוניברסיטאות להשתתף עם ישראלים, ולכן NGOs, שזה ה-House of Water and Environment, ודמור Company for Curriculum Development, הם השותפים שלנו מהצד הפלסטיני, והאוניברסיטה הטכנולוגית של דבטים, גם המון ניסיון בזה, היא הקואורדינטור. אנחנו היינו רוצים להיות הקואורדינטור, אנחנו היזמים, ואנחנו רוצים להיות הקואורדינטורים, אבל ירדנים אמרו שהם לא מוכנים לחתום בהסכם מול קואורדינטור ישראלי. הבוס של נער, חבר פרלמנט בירדן, הוא היה מהאבות הסכם המשותף בין ירדן לישראל על מים תמורת אנרגיה. אז יוון פה יוון או שזה... זה איש קש? זה האוניברסיטה של... לא, אבל זה איש קש או שזה... לא, הוא אדם מאוד מאוד מנוסה, הוא היה מהרווארד, הוא היה שם ראש מחלקה... לא שהוא לא ראש מחלקה, אבל המדינה היוונית, יש לה עסק פה? המדינה היוונית, זאת עם הדגל, גריס. יש לה עסק כאן, יש להם הרבה מאוד תוכנות של מודלים שלהם. הם אנשים רציניים, איך קוראים לזה? עכשיו, הראייה שלנו, בקעת הירדן היא טסט קייס, כי זה מקום שיש בו הרבה מאוד מקומות אחרים בצפון ש... ביוון אין הרבה מקומות שזה... לא, הם פשוט עשו הרבה מאוד עבודה. זה השותפים שלנו. יותר מהערה ושאלה אנחנו... טוב, בסדר? לנו כמשרד החקלאות יש גם מספר פרויקטים שאנחנו עושים גם עם רשות פלסטינאית דרך המינהל האזרחי, שם יש לנו ערוץ תקשורת מאוד מאוד נצלח איתם. יש לנו הרבה דרכות ושארים לנו גישה גם עם חקלאים וגם עם החוקרים. ירדן גם, אנחנו עכשיו הגשנו פרויקט ירדמר, גם עם ירדנים, ששם האמריקאים קטנטות. זאת אומרת, אולי אפשר לחשוב על שיתופי פעולה בדברים האלה, כי יש דברים לגמרי. גיא, אני רוצה להגיד לך שזה דבר נכון, יפעת על זה, כמעט שומעים להגיד את הדבר הזה. התקציב שלנו, כמה שהוא נראה גדול, הוא קטן, והרצון שלנו הוא גדול. אם אנחנו רוצים לממש הרבה מה שיותר דברים, אנחנו צריכים לעבוד בשיתוף פעולה עם מה שיותר גורמים שמשחקים באזור. עכשיו, סיפרתי גם, הקשר עם משרדי האנרגיה, חקלאות, רשות המים, וכל האלה זה דבר הכרחי, אבל לא רק בישראל, אלא גם אצל השכנים. ואם יש גופים שתורמים גם עושה פעולות, משפט האנרגיה, וכל זה, אחלה, זה מצוין. כל אחד יזכה את הזו, אנחנו משתדלים לתרום מה שיותר גם להם, ואנחנו רוצים ככה לעבוד בסימביוזה. סימביוזה יש לה ערך מוסף הרבה יותר גדול. זה בבסיס של המילה נקסוס. בזיקה, דוד, ניסינו לעבוד בסימביוזה. תגיד, שלמה, אני רוצה להבין. אנחנו מבינים את הרקע לתוכנית, אנחנו מבינים את המטרות, את המניעים. מה בשורה, אנחנו מבינים שאנחנו מפגשים כדי להבין מה כואב או איפה קשה. מה רוצים עכשיו מהשטח פה בעמק המעיינות? אוקיי. אני רציתי, זה היה הכוונה שלנו בדבר הזה, אני רוצה להתחיל או למפות, א', את החזון שיש לכם מהחוק, את החזון של אנשים שחיים בשטח, יודעים בבעלי העניין, מה החזון שלכם, הקשיים, לא רק במימוש החזון, אלא הקשיים הנוכחיים שנותנים בחיים היומיומיים, זה הפלסטר של הפצע, רוצים להבין אותו, אנחנו רוצים להבין אותו לעומק, גם מבחינה כמותית, מבחינה מספרית, אם אתם אומרים שהרעיון הוא שהדגים לא צריכים ללכת בכיוון של הדגים הזולים, קרפיונים או משהו כזה, צריכים ללכת סלמון או דברים אחרים, ולוקוס
עכשיו, איך גם לשמוע את חוות דעתכם, לא רק מהבחינה הכלכלית, תגידו לנו איך זה משתלב בביטחון המזון של מדינת ישראל, למה זה חשוב? יש לזה ערך תזונתי יותר גבוה, יש לזה גם מחיר יותר טוב, זה עושה את החיים יותר טובים. אז את כל הדברים האלה אני הייתי רוצה לשמוע את הדברים האלה, כי זה הנתונים שנצטרך להכניס לסימולציות שלנו, במודלים שלנו. ולגבש איתכם במחזור של שיחות, איתכם ועם האחרים שמשחקים על אותו מקלט עסקים, לגבש אסטרטגיה בתוכנית עבודה, ולהחליט במשך המפגשים האלה מה אנחנו באמת רוצים לבדוק לעומק כדי לדעת שיהיה לנו גיבוי גם חישובי לגבי היכולת של פתרון מסוים באמת להיות דוד ידבר. אז קודם כל אפשר לעבור לשקף האחרון. הנה, כן, סליחה. הנה, זהו צלוי יפה של דג. כל אחד. עוד אחד. אוקיי, אז קודם כל אני אציג את עצמי שמי דוד לרר, שאני חבר קיבוץ תנועה, וכפי שתשמעי מהמבטא הישראלי החזק שלי, לא נולדתי פה, נולדתי בארצות הברית, אני בארץ מ-78, ואני גם במקרה, לעומת שלמה, אני כן איש דגים, אני בין המייסדים של הגן. אני רכז משק כבר כמה שנים, ובתקופה הזאת אני יזמתי את ההוצאה של התאגיד שהיה בתוך המפעלים האזוריים, להפוך את זה לחברה נערה. ואני עברתי את כל השלבים בוועדה, מבין לעולת, ועברה לאשדוד, ומה שקורה כבר היום, אני מאוד חשוב. אני גם מכיר את כל האנשים שקשורים לכל הנושא של מה שקורה היום באילת, ובגעת ובפנים שהשכן שלי, ובאלי פוקלנד, בשכן שלי, אז זה תחום שאני מכיר בים. אני יודע שאני לא ממש מכיר את התחום של גם בבריכות, זה משהו שאני באמת קצת. אז הייתי חבר קיבוץ רגיל, מרכז משק, מזכיר, ועבדתי בחקלאות כמה שנים, כל מיני דברים. ב-20 שנים האחרונות הייתי מנכ"ל מכון הרבן בסביבה, שזה מוסד אקדמי מחקרי בתוך קיבוץ תנועה, אבל לא חלק של תנועה, זה מנכ"ל. מה שמקרב בשיתוף פעולה סביבתי בצד בין ישראל, ושל פלסטינאים ובהן, מביאים סטודנטים ישראלים, פלסטינאים ובהן, לקיבוץ תנועה ולמוד בנושאים של סביבה. הרקע שלי זה בתחום של כלכלה סביבתי, זה הפרקומת שלי, ואני דווקא ספציפית מכיר מאוד את הנושא של איך בעצם נושא evaluation של ערבים לא קרקעיים. אני רוצה רק להדגיש את החשיבות לכם שאנחנו עושים פרויקט אזורי, שגם קשור בידינו וגם קשור למה? למה לא להתמקד רק בכמה קשר? קשר הוא חשוב כי א', בכל מקום אנחנו מתעסקים עם אוכלוסיות בפריפריה, שונות במידה מסוימת, אבל גם גדולות, חלק מהבעיות של הפלסטינים בגדה, הם דומים, בעיות של מים, בעיות של חוסר מים, בעיות של איכות מים, בעיות של כלכלה ופרנסה, ואנחנו בעצם מנסים ללמוד אחד מהשני דרך הפעולות האלה, אבל גם זה פותח לנו שער ללימוד, כי יש עניין רב אצל האירופאים והאמריקאים, כמו במרק, לממן פרויקטים שגם גורמים איזשהו שיתוף
יש קרקעות, וזה באמת יכול לעזור לנו מאוד, ולגייס עוד כסף פרויקט. לגבי הפיילוט פה, אני אגיד מילה על שני הפיילוטים האחרים, יהיה פיילוט כאן, כמו שאומרת באלוג'ה, ההתמקדות שם יהיה בנושא של חממות טכנולוגיות ופיתות המים, גם בכיווני שדה וגם בתמרים. זה יהיה, גם שם אבל בדיוק בנושא, אבל זה הכיוון. לגבי ירדן זה יותר בתחום של מי שפכים וסיפור ושימוש במי שפכים, גם ברשות הפלסטינית וגם בירדן, ובכלל לא בכיוון של מדינת ישראל, שימוש חוזר של של ההזרמה. מה? שימוש של ההזרמה. כן. שפכים מבזודים. כן. בכל מקרה זה יש, ואנחנו בכוונה רוצים לבדוק דברים שונים כדי ללמוד את המקסימום, כי אולי באמת מה שנאמר באלוג'ה יכול גם להיות מתאים לפה, מבחינת חממות, מה שקורה פה הוא שלום וזיהה את החשיבות של פה, ולכן אנחנו, וגם הבעיות, אנחנו מחפשים בעיות, אנחנו רוצים להציע פתרונות, וזה הרעיון של הפיילוט, ומה שאנחנו רוצים, קודם כל, שתדעו שיש לנו 60,000 יורו, כהתחלה. למה? רק לפה? לפה, רק לפה. זה מה שיש לנו, הכוונה היא באמת לעבוד איתכם, ולייצר את הפיילוט. עכשיו, אני לא מאמין ש60,000 יורו זה לא יהיה, זה יהיה כמו זה מוניטורינג, זה מוניטורינג ובייסליין, אבל אנחנו ביחד גם ניגש לכל מיני פרויקטים, זה מאוד יכול להיות מקורות, יש עוד מקורות, אני די מאמין שאנחנו נצליח לעשות אמיתי שיכול לתת פתרונות. כאילו, אנחנו איתכם, מה שאתם רוצים לבדוק, אנחנו נבדוק. אני רק אתן, אם אתה יכול, אני כבר שומע, תשאר פה. אני מבין שיש פה איזשהו, לא יודע אם זה ביטוח או חשיבה, או איזה כיוון, אם מדובר על שיפור של בריכות פתוחות, כפי שהיום, אבל להביא אותם במצב שהם כלכליים בזה. האם אנחנו הולכים בכיוון של תעשייה? החלום שלי, החזון שלי, בואו ננסה לבדוק שניהם. בואו ננסה לבדוק. או קשר ביניהם. זה משתמש. או הקשר ביניהם. בדיוק, בואו ננסה להתמקד. זה לא עכשיו על חשבון השנים. נכון, לגמרי. לכן אני אומר, זה המטרה שלנו, זה המטרה של הקבוצה הזאת שאנחנו קוראים לה בדעת חיה, לא כל כך קשור לשם, זה מה שהגשתי ל-EU, זה שאתם, שנעשה מספר מפגשים, ועכשיו פחות או יותר עד מרץ, הבעיה היא שכבר במרץ נהיה מוכנים כבר להתחיל משהו. זה כמו הזמני, ובמשך השנתיים אחר כך נמשיך גם ללוות אותו, הקבוצה ילווה את זה, וגם יעשות מידע, ונוכל להשתמש במידע הזאת כדי לתרום לבנייה שלנו טיפול אסטרטגי לעונה. יהיו גם 3 מפגשים בינלאומיים, שנתייחס יותר בירדן, ויהיו נציגים לכל, יש גם קבוצה כזאת אצל הפלסטינים, אצל ירדן, ואנחנו נעשה איזשהו מפגש כמה פעמים בגלל של שייח' חוסיין. בגלל של שייח' חוסיין. לא, נעשה את זה בירדן. בקיצור, זה מה שאנחנו רוצים לעשות, ואנחנו נשמח מאוד בשיתוף פעולה איתכם, נהיה קשובים, ובהחלט ה-60,000 יורו הוא בפירוש במטרה שאתם ביחד איתנו.
אני אגיד משפט אחד, חברים היו אצלנו, בנות, הציגו לנו כבר את הרעיון, ומעניין אותנו לגמרי, לא רק בסוגרים כמה הם עושים שקורה מסביב לגמרי משפיע אחד על השני, ואנחנו תרמנו את חנוך כאיש קשר לטובת העניין הזה, וזהו, הוא איתם בקשר, ומתחילים ככה לבנות איזושהי תוכנית עבודה. כן. אני מציג, אבל שוב פעם, יש את של ברק, כל התוכנית האסטרטגית, יש את התוכנית האסטרטגית, נראה לי קשור ולא קשור, וצריך לראות איך שמים את עמק המעיינות, אנחנו בועז פה, אבל אנחנו עושים של אינטרס, למרות שהרבה מהאנשים עזבו, צריך לראות איך באמת מכניסים את הנושא של המעיינות. הפרויקט הזה, אני רואה אותו כעוד איזשהו כלי, ולדעתי השאיפה שלנו היא לכוון אותם לדברים שיעניינו אותנו. בדוגמה, לנו אישית, כן, אולי זה קשור למדגה פה, כי למשל שצריכים לבעיה בירדן, קשור ולא קשור, אבל למשל הפרויקט הזה, מבחינתנו, אם נוכל לראות את זה שהירדנים יפסיקו לשפוך כל הג'אנק שלהם מהירדן, אני חושב שאנחנו גם נרוויח כעמק וגם נרוויח כעמק. הנושאים שיכול להיות שבתוכנית אסטרטגית, שהיא בדרך כלל מסתכלת יכול להיות שקצת יזניחו וכן יעניינו אותנו לבדוק, שוב פעם, יש מערכת ודברים נוספים, יכול להיות שבמסגרת הערוץ הזה, כן יהיה יותר בתחום, יש כלים בסך הכל, ויש אנשים שאנחנו מקבלים את השירותים שלהם בחינם, הם באים לשרת אותנו בסופו של דבר, ואנחנו צריכים להוציא את המקסימום מהידוע. אני חושב שזה הכיוונים שאנחנו, ככה אני רואה את זה, צריכים לנסות להכביד אותם לדברים, אני לא רואה אותם סתם, רסים, יכולים להגיד לנו, אולי לעזור לנו יתרונות חסרונות של רס, כמה דיברו בו על ההקשר, על הקשר עם בית שם, איך לשלב את איך לעודד את הממשלה להבין שאולי גם בית שם ירוויחו אם יש שיתוף ברסים, מה שדיברנו מהראש מועצה, ובמקומות האלה נראה לי זה המקומות החזקים שהם יתקורים. כן, גיא. קודם כל אני גם שמח לראות זה דבר מאוד חיובי ופוטנציאל, שיש פוטנציאל להוציא ממנו משהו, זה לא טריגלי שיצא ממנו משהו, ויש לו פוטנציאל להוציא ממנו משהו. אני אשמח לגמרי לשתף פעולה ולהיות מעורב בדבר הזה. מדברים מה לעשות אולי ב-60,000 יורו, דיברתם לא יודע, סנסורים או לעשות ניטור, אני לא יודע אם יש טעם לעשות דווקא, אני לא יודע למה הכוונה ומה רוצים לנטר, אבל אם הכוונה היא בפחות הדגים, אז אני חושב שזה פחות מה שאנחנו יודעים לנטר אנחנו מנטרים, ומנטרים הרבה, אני חושב שדווקא מה שדיברתם פה על המודל, הסוציו-אקונומי, זה משהו שהוא סופר חשוב, סופר חסר לנו, זה משהו שאנחנו כל הזמן מנסים להביא קדימה אחרת, לענף הזה יש לו עלות, יש לו יתרונות סביבתיות, יש לו יתרונות חברתיות, 20,000 דברים שאנחנו יודעים להגיד את זה יפה, אבל קשה לנו מאוד לשים את התג מחיר מה הם, ואם יש איזה מודל שאפשר לכמת את הדברים האלה, ולעשות לנו סדר ולנו תובנה שאנחנו באמת נעמיד את זה ונוכל להציג את זה הלאה, זה תוצר שהוא צד אחד, אם יש לכם את הכלים לעשות את זה, אז הוא לא כזה דורש תשומות, תשומות של עבודה, אבל תשומות של השקעות כלכליות, וצריך באמת ללמד את זה, זה מאוד קשה לעשות את זה, אם אפשר, אז אני חושב שזה משהו ש... במבט ראשון על מה שהוצג פה, אז שם אני דוחף את התוצר של האירוע פה בעמק המעיינות, זה סופר חשוב. הרוב זה לא רק המעיינות, זה ייתן דווקא ארצי לגמרי, לא רק לפה, זה נותן ציפור חקלאות מים. וחבר מה שחנוך אמר, באמת יש פה את העניין של האקולוגיה והטבע המשולב שהוא לא רוצה גבולות, שהוא כן רוצה גבולות, ולגמרי, זה אינטרס שלנו פחות משל הירדנים לעזור להם לטפל
גם בזיהום אוויר וגם בזיהום מים ובזיהומי רעש, והכל להבין ביחד זה תוצר שני שיכול להיות מאוד מאוד רלוונטי לשאול אותנו. עכשיו שכולם מסכימים. לא, שנייה, תגיד את שמך. עמוס. עמוס. כן. אני רגע רוצה להפר טיפה את השאלה היא, אם אין פה איזשהם סיכונים בתהליך הזה, אבל אני אתן דוגמאות לשני סיכונים. סיכון ראשון, מכיוון שנושא הסביבה הוא נושא איזשהו דגל של הדבר הזה, והרגולציה הסביבתית עלינו היא רגולציה שיכולה להיות דרקונית, בסדר? לדוגמה, בסדר, שיצא בשבוע שעבר, סיפור מירדן, נכון? לפני 4 שנים. שנייה, לא, בסדר. השאלה אם אין פה גם מצב שבעקבות העבודה שלכם, פתאום הביאו איזה רגולטור, אתן לך משלימה, דיברת על הירדן, בסדר? בוא נגיד שבשת"פ עם הירדן, נגיד להם, תאתרו לנו את כל המזהמים במעלה הירדן בצד הירדני. ופתאום מתברר שלא יודע, מישהו שהופך פה מתכות כבדות לתוך הנחל, ואז למחרת יצאו עלינו רגולציות דרקוניות, או שמה שפולת תעשה, פתאום תעלה עלינו את הרגולציה, כמו שתעזור לנו. וזה קורה בקלות. בסדר? זו שאלה ראשונה, בכלל שעושים מיפוי, בוא המים ששופכים פה לירדן, הם מזהמים אוי אוי אוי, ואתם מזהמים עוד יותר, ואז פתאום נופל עלינו, הרגולטור אומר, וואי, אל תשפכו מים בכלל לירדן. שנייה. זה חשש ראשון שצריך רגע להפיג אותו, אנחנו יודעים שבנושא סביבה, יש, עובדים פה כן, בדיוק. נושא שני, הוא הנושא שדיברנו רגע על השותפים שלנו הטבעיים, לא סתם שאלתי על יוון, אבל זה הרשות הפלסטינית בירדן. והשאלה אם לא בעצם מצב שאנחנו נשב ביחד ונפתח פה משהו שיהיה נגיד מאוד מאוד יעיל לכל הכיוונים. אבל לא זו כלום, שני הגופים האלה ששכנים אלינו, ושניהם התל"ג לנפש הוא עשירית מישראל, ואז פתאום אנחנו נפתח פה טכנולוגיות, ואז פתאום הכל יעבור לצד שני, כי שם תמיד יהיה יותר זול לעשות את זה, ובעצם כל מה שעשינו פה הוא לעזור להם לתחלף אותנו בייצור. בסדר? שני הדברים האלה, זה חששות שאני רואה כרגע מהתהליך, צריך להסיר אותם משהו. חשבנו על הנושאים, למשל עכשיו, מה שאני עושה עכשיו, בוואט פקט אחר, או בחבילת עבודה אחרת, אני עושה את כל הרגולציות של מי שפכים, של מים שתייה, ושפכים עצמם, מה הכללים, גם בירדן, גם ברשות הפלסטינית, גם בישראל. אני עבדתי עכשיו אתמול, סיימתי לתרגם את הוראות בריאות העם של ישראל לגבי שפכים וכל זה, ואנחנו עובדים את זה. ואחת המטרות הוא להגיע להסדר אזורי, לעשות האחדה של הכללים אבל אנחנו מדינה... זה מעמיד הירדני, הירדנים מאוד שמחים שמישהו יגיד להם, רבותיי צריכים לעשות את הדבר הזה, למה? כי גם הם, זה מאמין להם, שמישהו יעשה להם. לא, דרך אגב, יש לי יכולת להשיג מימון לממן פרויקטים, כאשר הבנק העולמי והבנק האירופאי מוכן להשקיע כסף, רק כשהוא רוצה לראות שזה משהו מבוסס. אז אני חושב שאם אנחנו ניתן כלים, אנחנו נשפיע בצורה מאוד דרסטית על איכות המים ועל הטיפול בשפכים בירדן, שם זה השפעה מאוד מאוד חשובה, אני חושב שזה אחד הדברים העיקריים. הצעתי לירדנים לבחון, יש דבר כזה ברמת יהודית, יש 700 אלף תושבים סך הכל, ואין להם שום מערכת לטיפול במי שפכים. מה? אנחנו היינו וראינו את זה, בסדר, עכשיו, אני מרגיש שזה זורם לערבה, ברמת יהודית 700 מטר מעל בקעת הירדן, אפשר לעשות כיום תחנת כוח, הידרואלקטרית, משפכים, ולטפל בשבוע, אבל זה מקום, למה אני נמצא את הנקודה הזאת? לא שזה מעניין אתכם, אלא מה שזה מראה על המחשבה המשולבת של אנרגיה, מים, ומזון וסביבה. אז כל הדברים האלה אנחנו מתייחסים אליהם. אחד הדברים ששמעתי עוד בבדיקות הראשוניות שעשיתי, שיש כיום מותר לפנות מים מבריכות דגים רק פעם בשנה, 3 חודשים בשנה, ועכשיו אתם לוקחים למשל אתם מחזרים ויש לכם בריכות שקועה,
ולוקחים את המים ומחזירים אותם. השאלה, עד כמה איכות המים שמדרדרת במשך השנה, עד כמה היא משפיעה על התנובה, עד כמה היא משפיעה על איכות המוצר של התנובה. יכול להיות, עכשיו אני בזמנו, בכל תחנה, כל שלנו לא טכנולוגיות, לא לוקח טכנולוגיות באוויר, אלא לוקח דברים שהם קיימים, שאפשר למצוא אותם. אני בזמנו השקעתי בטכניון, כשהייתי בתפקידי הקודם, אני השקעתי בטכניון בפיתוח של מערכות התפלה, מערכות שמטפל במי שפכים, מערכות קטנות בינוניות, שיכולות לעבוד, לא צריכות לעבוד דווקא ברצף, כלומר לא צריכות לעבוד 24/7. אז אתה אומר, בואו נראה דבר כזה, שילוב של דבר כזה, לקחת את המים שיש לכם בבריכות ההשעיה או בבריכות השיפוע, ללכת ולנסות לטפל בהם, וכשאתם תקבלו מים יותר טובים גם במהלך השנה, וגם האיכות השתייה, אני דרך אגב, אני רואה את עמוס. לא, רק שעבוד עושים שהרצונות שלך האלה יקשו לנו את הרגולציה, או שהם לא איזושהי בעיה. דברים כאלה הייתי רוצה לבדוק אותם, אני צריך להתקבל מכם ידיעה עד כמה באמת איכות המים פוגעת בגידולים, או שזה לא שטויות. אני רוצה להתייחס באופן ישיר לשתי שאלות, אני לא חשבתי על ראשון, כי חשבתי על ראשון. אז ראשון לגבי האם אנחנו נגלה משהו שיכול דווקא לפגוע בפעילות טוב. אז אנחנו רואים אתכם כצוות היגוי שלנו. אנחנו רואים אתכם כמי שיחבר אותנו, ונגיד לנו איפה נבדוק ומה נבדוק, וגם אנחנו נבדוק את הנתונים, כי כל המטרה שלנו זה לשרת ולשפר את המצב. אז זה לא מבטיח ב100%, אבל אני אומר, אתם משותפים בכל המהלכים שלנו, בכל הידע שבו אנחנו נפיק, תקבלו ראשון, ונוכל לחשוב ביחד איך המידע שאנחנו אוספים תורם לכם, ואם יש משהו שפוגע, אנחנו יכולים לנסות לחשוב ביחד מה יש לטקנות לגבי זה. לגבי השאלה השנייה של אולי מה שאנחנו נלמד פה יכול לעזור ולבדוק לעצמנו. אין לי בעיה שיעזור להם, שלנו לא תקטיק את הענף שלנו, כי עוד פעם, המדינות האלה עניות מאיתנו משמעותית, ברור שהייצור שמה יהיה זול מפה בכל היבט. כל מה שאתה צודק, ואנחנו צריכים להיזהר מזה, עוד פעם אנחנו רוצים לעשות מעצמנו לדור עצמי, אני יכול להגיד שעל התחום שלהם הוא פחות מעניין את אותם אנשים שאנחנו היום עובדים איתם, וגם פחות, זה פשוט חברה חקלאית. חברה חקלאית לא מהיום למחר הופך מגדלי תמרים למגדלי דגים. חקלאי זה סיפור ענק לשנות עולם. כן, מאוד שמרנים. אז אני חושב שמה שנוכל ללמד אחד בשני, דברים אינטרנטליים, יותר כללים, ולא דווקא מבהירים. אלא אם יהיה רצון, ואני חושב שזה יהיה רק מבורך, לחשוב על שיתופי פעולה. לחשוב על כאילו אם יש פה אפשרות של שיתוף פעולה בגורם פלסטיני, בגורם ישראלי או בגורם ירדני, לעשות איזשהו פרויקט משותף ששני הצדדים מרוויחים. אני חושב שזה גם יקבל הרבה מאוד תמיכה. זאת לא שאלה. מהמקרו למיקרו. ברק, אפשר להגיד משהו? בהחלט. בוא נחזור לזום. אז קודם כל, ברק, אני מתנצל שלא יכולתי להשתתף בדיון העיקרי. מדבר נועם מוזס. שלום חנוך. שלום דיוויד ושלום כל החברים. אני לא יכולתי להשתתף בדיון הקודם, למרות שהייתי בחצי הזנה. אני אשלים פערים אחרי זה בעזרתה של רוני וגיא. אני רק רציתי להגיד משהו אחד, רק לעדכן גם את דיוויד וגם את האנשים האחרים. אנחנו הגשנו לא מזמן
full proposal למרק, בנושא, אני לא אגיד בדיוק דומה, אבל כן, משיק. הגשנו הצעת פרויקט לשיתוף פעולה אזורי, בנושאים של חקלאות מים, אמנם בתנאי מדבר, אבל זה מאוד רלוונטי לדברים שאתם מדברים עליהם. יש לנו שותף בירדן, ובנושאים של השיתוף פעולה יש איזושהי השקה עם הפיילוט שתדברים עליו. יש שם עניין של שילוב של גידול דגים וסרטניות, שאני מקווה שחנוך ייקח בזה חלק, ויכול להיות שזה ייצר איזשהם הזדמנויות כאלה ואחרות של שיתוף פעולה משני הצדדים. גיא רובינשטיין הוא שותף בפרויקט, אז אפשר יהיה לשבת איתו, גיא, אם תרצה לשבת קצת עם דיוויד והשותף שלו, וקצת לנסות לראות אם אפשר לחבר באיזושהי צורה את הפרויקטים האלה. הפרויקט רק הוגש, אבל יש לו הרבה סיכויים להתקבל, ואם כן הוא יתחיל בתחילת 24. מי השותפים הירדנים? חווה פרטית, מגדל פרטי, שנמצא באזור של קראמה, ועוד איזשהו נציג של נארק, שזה כזה חצי פורמלי, לא ממשי. אלה השותפים הירדנים. יש עוד שותפים ממדינות אחרות, אבל זה השותף הירדני. סליחה? מי השותפים הישראלים? מי השותפים הישראלים? השותפים הישראלים זה המשרד, שזה גיא, עמית סבאי ואנוכי, ואוניברסיטת בן גוריון, זה הצוות של עמית גרוס, אבל אנחנו נרצה לחבר את הפעילות הזאת לפעילות שאנחנו יודעים יכולה להתחבר דרך הפעילות של עמית סבאי מול חנוך, אז אני חושב שבהחלט אפשר יהיה, כבר אני חושב שנוצר קשר ראשוני עם חנוך, ונוכל לייצר איזשהו חיבור בפעילות הזאת. די, אני בצורה כפי שפה, ואני לקראת הסוף, דיברו על התוכנית האסטרטגית, ואנחנו רוצים לדעת, אנחנו בתור עמק המעיינות, איך אנחנו שמים את הצרכים שלנו, יהיה נציגים של החוף, איך כל אחד, איך אנחנו באים לידי ביטוי, ועכשיו מתחילים להעביר לך חומר, או מתחילים להעביר לך אג'נדה שלנו, תוכנית מסודרת, שבסוף תוכל להשתלב בתוכנית שלכם, שאנחנו נוכל להיות חלק מהתוצרים שלה, אנחנו נוכל להביע את התקוות, שאיפות, חלומות, ולראות איך אנחנו עוברים לשלב של התכלס, ומעבירים, ומתחילים לייצר את התוצר. זה מאוד חסר נראה לי בכל כי כולם אמורים לדבר בסיסמה הזאת. אנחנו רוצים להתקדם, אנחנו דיברו פה על להציג את המדגה. טוב, חזרנו לישיבה קודמת? אני מחבר את שני הדברים. כן, כי לא, אני רק אגיד, אני גם מתכתב פה עם קרן, כאילו בתחושה האישית שלי, מהפורום הזה שהיה פה, שהתדיין פה מקודם, כאילו אין שורה תחתונה, יש ממשיכים בשיח שהוא של, לא המילה האשמות, אבל אנשים מדברים מדם ליבם, אבל אנחנו צריכים רגע להגיד, אוקיי, מה הלאה? איך אגף הדייג או אנשי המחברים של התוכנית האסטרטגית באופן אקטיבי יותר מתחברים, שואבים מידע מהשטח, צריך איזושהי אקטיביות משני הצדדים, מצד השטח, שיותר יעביר חומרים, וזה נאמר פה, וזה צריך להאמר בצורה יותר נחרצת, יותר ברורה, שהשטח צריך לתרום את הידע שלו, גם בין זה האקו-פיוטשר, או דרך המסננים של האקו-פיוטשר אליכם, לא משנה. אנחנו מוצאים. לא, מבחינת להשתמש באקו-פיוטשר כדי לזקק את הדברים שנאמרים, אבל גם מצד אגף הדייג, וזה אני מרגיש שזה חסר, איזושהי משהו אקט יותר אקטיבי, ולהוציא מהשטח
את סל הידיעות או הדעות שנמצאים בתוכו הזה. הייתי שמח אם ייצרו איזשהו פורמט, או ייווצר איזשהו פורמט, ייווצר זה פסיבי, אבל צריך פה שני צדדים אקטיביים, צריך פה מישהו יזם, באופן טבעי אני אומר, אגף הדייג, כי האבא שצריך להוביל את התהליך הזה, אני מצפה, הייתי רוצה שעמכם, יעצור איזשהו תהליך שאוסף את המידע, שגורם לשטח, תהיו אקטיביים כדי שהשטח יהיה אקטיבי. עד כה, השטח כאילו מדבר מדם ליבו וצועק, אבל אין פה... אני אגיד לך משהו. קודם כל, בתהליך של התוכנית האסטרטגית, אנחנו הולכים לעשות שיתוף ציבור חד משמעית, אנשים יביעו דעתם, אנשים יראו את התוכנית שהיא תתגבש אחרי זה ויוכלו להגיב עליה ולהעיר עליה. אבל אני אגיד לך יותר מזה. אתמול במקרה ישבתי אגב במועצה אזורית חבל אילות, ושאלו אותי שאלה, הם שאלו אותי אם כדאי להם להכין איזושהי תוכנית אסטרטגית של עצמם. עכשיו, אני חשבתי שהדיון היום, אני רק שמעתי בחצי אוזן, חשבתי שהוא בעצם מייצר איזו אמירה אזורית. ואני רק אגיד לך, ברק ולכם, למשל, אני כרגע מתעלם מכל הדברים שאמרו על החקלאות הימית, אני מדבר על תהליך הבנייה. אנחנו הכנו בזמנו איזשהו נייר דרך מכון נאמן בטכניון על השטחים הימיים, ואחרי זה היה לנו מה להגיש לתוכנית האסטרטגית של מדינת ישראל לתכנון של המרחב הימי. כלומר, אם אתם תבנו בעצמכם את האמירה שלכם, אז לא המומחים של אגף הדייג או של KPMG יבואו ויגידו מה הם חושבים. אתם תביאו את האינפוט, ואתם כבר התחלתם לעשות את זה, ברק. אתם התחלתם לעשות את זה דרך הפרויקט של הסלמון, ויש עוד אמירות, אז בהחלט שווה לייצר אמירה אזורית, אולי אפילו גם שקשורה לשיתוף פעולה אזורי. אבל אני אומר חד משמעית, התהליך הזה לא יעשה במנותק מהמגדלים, יהיה פה שיתוף, ויהיה פה קבלת מסמכים, ויהיה גם הצגה של התוצרים, חד משמעית. אני רק אומר שבסוף יש פה, וזה לא השטח שלנו, אבל צריך לסגור גם את רמת נגב, את ברמונדי, לזכור. תתחילה פה פעילות, אבל אני אומר, השטח עסוק עם הרגליים בבוץ ועם הראש בבוץ, וקשה לו להתרומם משם ולייצר את התוצרים. אז פה יש איזשהו מרכז חדשנות ואת מו"פ אזורי שכן מצליחים כאילו לחיות טיפה מעבר לבוץ ולהגיד מה אנחנו רוצים. אגב, מה שאנחנו רוצים זה לא בהכרח מה שיבוא ארגון מגדלי הדגים ויגיד, גם צריך לשים את הדברים על השולחן. ואנחנו צריכים בסוף, ובגלל זה אני אומר, כן, הייתי מצפה מאגף הדייג, שיגיע גם, לא רק יחכה לתוכניות שלנו, אלא גם ייצר את הכלים, כדי לשאול את עמוס בן נון, שהוא עכשיו עם הרגליים בתוך המים, עמוס, מה אתה רוצה שיהיה פה? ויטלי או מורדי ללוש, מה אתה רוצה שיהיה פה? אני מתייחס גם... ליזום את השאלה. אני מסכים עם מה שאתה אומר, מבין מה שאתה אומר, אבל זה לא שחור ולבן דברים האלה. אני באתי וישבתי עם שיקו לא פעם ולא פעמיים על הדברים האלה, גם אתה היית חלק מהמפגשים האלה. שיקו אמר והוא צודק, אני אבנה צוות מצומצם קטן שיעשה ויגבש את מה שבעצם נועם אומר, כאילו את האני מאמין שלי של הארגון, וגם אתה העברת לנו כבר אתמול שלשום איזשהו נייר שאתה אומר את האני מאמין שלך מהצוות חשיבה שאתה, זה מעולה, זה מה שצריך להיות. אני מבין שאתה צודק במדיציה, זה טוב מאוד שיהיה פה איזה מישהו שבוא איזה בולדוזר מאחורה וידחוף ויגיד יאללה ברק תן לי מחר את זה ויאללה ברק שב עם שיקו ותביאו לי משהו מסודר ומתואם ותכניס גם את הצרכים של הסלמון ושל ויטלי ושל דגון ושל עין המפרץ. אבל בסדר, אנחנו כן צריכים גם להשאיר קצת אחריות, גם אצלנו, ברגע לא בורק מאחריות, אבל גם האחריות צריכה להיות בשטח, שכל אחד שזה חשוב לו, יעשה את האקסטרה מים וייצר את הנייר הפנימי שלו. שניים עובדים כאן, ברור לך, שניים עובדים כאן. אני רוצה להוסיף אולי שלוש בעיות. קודם כל, נשמח מאוד שתשתמש בנו או הפלטפורמה שאנחנו איכשהו מנסים לייצר פה, כגוף שיכול גם להוביל את זה, שתשתמשו בפלטפורמה הזאת.
ב', ניסיון שלי בחבל אילות, אנחנו כמה פעמים בעצם יזמנו תוכנית אסטרטגית עבור ענף מסוים, עשינו את זה עם אנרגיה סולארית, פתחנו חברה מבחוץ שבאה ובנה לנו יחד איתנו תוכנית אסטרטגית, וככה בנינו ענף של אנרגיה סולארית בחבל אילות. עשינו אותו דבר לגבי דגים אחרי הסגירה של הקרקע. זה האופציה, שמביא מישהו מבחוץ, שאומר לסיים פה שותפות. שני דברים שקשורים ישיר לפרויקט שלנו, אחד, אני שמעתי אותך לגבי הנושא של מערכות טכנולוגיות ושירותי רכב. אני מציע שבפגישה הבאה נביא את שירי לפה, ואנחנו נשב ונתמקד בדיון הזה, זה דבר אחד. דבר שני, אם אתם מעוניינים, אפשר גם לעשות מפגש או אצלנו בחבל אילות או עם אוניגת, עם אנשים שקוראים ליוזמות שם, כדי ללמוד מה הם עושים, איך הם השיגו את הפרויקט הזה. יש לנו את נועם, הוא גם לא. מחזיק את המידע. אקספרט, אני רק אומר, תבוא אלינו, תעשה סיור אצלנו, מה עשו. שוב פעם, יש פה את האנשים של האזור, יוסי למשל פה, היה תיקון 27, היה צידים, עשו פה עבודה. זה דוגמה של הצלחה, אבל כן. יכול להגיד מי שלא עושה לא טועה, אבל עדיין בביצוע, ובקיצור נראה לי אנחנו צריכים לענות את התקופה, זה המסקנה הבסיסית, אנחנו פה לא... לא רוצה את הרבה אטרקטיבי, תשמעו מחלק מה קורה בחבי אילות ובאילת ויש צרים זה, האזור כמה הרבה אטרקטיבי, לתוך השולחנות הרלוונטיים. וגם בשקף ודאי, נועם, גיא, על אף ההחלטות הממשלתיות, אנחנו כאזור מסיבות באמת ענייניות, מגובות בהרבה סיבות רגשיות וחיבור למקום, אבל מסיבות באמת מאוד ענייניות, אנחנו מאמינים שפה זה צריך להיות, בין אם זה מוקד הייצור, לפחות בשלבים הראשונים. נועם, אני דיברתי לגיא ולניר, מסמך שמפרט מה שאני אומר עכשיו, אני אשמח שתקרא אותו גם אתה, אבל אני הייתי שמח שאתם כאגף עדיין גם איך שזה יותר ויותר ברור לכם, זה האזור הישים ביותר לפיתוח חקלאות, טכנולוגיות, חקלאות ימית, כי אני מבין שהעולם הרס גם תחת חקלאות ימית, ויש פה דניסים, ויש סבירות הגדולה שנוכל לגדל פה דניס מאשר בים דניס, לפני שדברים מתפתחים. אני אומר את זה בצורה ברורה, יש פה אזור עם אקוסיסטם אדיר, מקבוצת שען, אפיקי מים, מועצה, עירייה, משקים, כולם רוצים חקלאות מים, יש פה תשתיות, יש פה רגולציה. אמרתי לעשנו ותביא לתוכנית, זה משהו... לפני איזה שנה וחצי עשינו פה איזה מפגש עם משקי בית שען, עם גברי וכל הגוורדיה, ובאנו באיזו אמירה של בוא נלמד מה שקרה באילת, ונועם היה פה בביקור לפני 2-3 והציג כל החבר'ה מה קרה באילת, ויצרנו שם תובנה של בוא נכין עכשיו שיהיה לנו כבר מוכן, שביום הדין, שמבחינתי היום זה יום הדין, והיום אנחנו רוצים להגיש את זה, אם היינו משכילים אז לפני 1.5 שנה לעשות את זה, כי זה מה שבאתי ואמרתי, ויצרנו שם איזו מצגת יפה, בואו נעשה פה אב אזורי, ושיתוף פעולה אזורי, במרכז ידע וטכנולוגיה, והדרכה לירדן, והדרכה לפלסטינאים, כל זה נאמר אז. היינו משכילים אז להכין את התוכנית הזאת ולהגיד איפה אנחנו רוצים שהענף הזה ייראה עוד 5 שנים, 10 שנים מהיום, עכשיו, שדיכטר היה שואל אותנו מה אתם רוצים לעשות את הדבר הזה, הנה, תראה, זה לא התוכנית הסתיק של משרד החקלאות, אבל זה החזון של הענף שלנו, אז זה משהו שאנחנו יכולים לחבק אותו, והיום היינו במקום בסדר, לא עשינו את זה אז, לא נעשה את זה היום, אנחנו נשב בדיון הזה עוד 2 מהיום, בדיוק מה אתה רוצה. יש פה היום לפחות מסמך ראשון שיצא אליכם, שאני מקווה שתקראו אותו ברצינות, ואני אומר, מי שפונה אותה זה אימבלי, וזה לא ארגון מגדלי הדגים, יש לכם פה פיילוט, ואגב, שהוא לא סותר, ויותר מזה, הוא תומך לחלוטין במדגר פתוח,
כי המדגם פתוח הוא זה שיתמוך בכלכלות המתקן שלנו. אז אני מזמין אתכם אגף הדייג, קחו את הרעיון שכרגע ינובל לחתום עליו, אני אשמח גם שארגון מגדלי הדגים גם נצטרף לחתימה הזאת, כי זה תומך גם בפעילות של ארגון מגדלי הדגים, הפעילות הנוכחית כרגע נגיד ככה, זה גם הפעילות העתידית שלו, אבל ויש לכם גם פה פלטפורמה לניסיון, שזה הפיילוט שבאו פה קבוצת משקיעים, נסיים פה כסף, כבר רוב התהליך נעשה בתחום הפיילוט, רוב התהליך הפיננסי, יש הרבה תהליך. ברק, סליחה שאני מתפרצת, אנחנו חייבות לקפוץ לזום אחר, ואנחנו פה משכנו מעבר לזמן שאנחנו יכולות להישאר בזום. אז סליחה שאני ככה חותכת ברק, סורי. תודה רבה. אני רוצה להודות לכולם, תודה רבה, וסופש נעים, וניפגש ב4 לספטמבר, ואם צריך משהו ממני ומירוני, אז מוזמנים בשמחה. תודה רבה לכם, להתראות. תודה, תודה, וברק, אני אשב איתך, אנחנו נקבע זמן לסיכום של הדברים, כדי שאפשר יהיה להעביר גם לאורי, צוק בר דברים שאפשר לעבוד איתם. אז ביי בינתיים, תודה. תודה, להתראות.